טוב, אז ברוך הבא, תודה רבה שאתה כאן איתנו, דוקטור טיסונה, מזכיר איגוד הפלסטיקאים הישראלי, ובואו נתחיל לדבר על נושא אף. למה בעצם נכנסת לתחום הזה? למה דווקא אף? פלסטיקה באופן כללי אולי? כירורגיה פלסטית היא תחום מיוחד בכלל בשדה של הרפואה באופן כללי. א', מקצוע מאוד כירורגי, יש מעט מאוד פעילות שהיא לא כירורגית אצלנו, אז מי שרוצה להיות מנתח, אז זה התחום. יש גם ניתוחים שהם מאוד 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 מדויקים, אז אם רוצים באמת להגיע למצוינות כירורגית ולהגיע באמת לקצוות של כירורגיה פלסטית, של כירורגיה בכלל, אז כירורגיה פלסטית זה המקום, אבל מעבר לזה, כירורגיה פלסטית היא תחום שבו אנחנו עובדים הרבה יותר על קווים מנחים ועל עקרונות, והרבה פחות על פתרונות בית ספר. אוקיי. אז אם נשווה את זה לתחומי כירורגיה אפילו אחרים, נניח אם אנחנו מדברים על גידול במעי, לצורך העניין בכירורגיה כללית, אז אפשר למדוד את הגודל שלו, את המיקום שלו, לאן הוא חודר, ובהתאם לזה להסתכל על טבלה בדרך כלל, ולהחליט מה הניתוח הנכון, או מה הטיפול התרופתי הנכון. בכירורגיה פלסטית יכולות להיות שתי בעיות שאנחנו נתאר אותן באופן זהה לחלוטין במילים, אבל כשנבדוק את המטופל, יהיו שני עולמות שונים, ויצריכו גם כן פתרונות שונים לחלוטין. אם ניקח את זה, היום אנחנו מדברים על אף, אבל אם ניקח את זה נניח לתחום כמו שד, אז יכולות לבוא שתי נערות עם אסימטריה בין השדיים, אפילו אצל שתיהן שד אחד שלא יתפתח, שד אחד שיתפתח יתר על המידה, ויהיו פתרונות שונים לחלוטין. רק ב4 שבועות האחרונים, עשיתי 4 ניתוחים כאלה ל4 נערות שונות, כולן הגיעו עם תיאור מקרה זהה, ו4 הניתוחים היו שונים לחלוטין באופן משמעותי, זאת אומרת זה לא ניואנסים פה וניואנסים שם, אלא ממש כלים שונים, טכניקות שונות, הכל מאוד מאוד אישי. מעניין. וכנראה לגבי האף שלנו, אני מתאר לעצמי. עוד יותר אפילו. האף הוא איבר הרבה יותר מורכב, ולכן הפתרונות הם גם כן הרבה יותר אישיים פר מטופל. אז בעצם אתה יכול לשלב בין ניתוח פונקציונלי לניתוח אסתטי, אבל איך זה התחיל, לאן זה הגיע היום? אז ניתוחי האף הראשונים נעשו כבר בהודו לפני אלפי שנים, אבל אז היה מדובר על שחזור האף, בעצם מה שעשו בניתוח הראשון, זה למעשה שחזרו את המעטפת של האף, מאור שהוא בכלל הגיע מהזרוע. יש תיאורי מקרה של זה, ובמשך מאות שנים אחר כך העניין הזה נזנח, וחזרו אליו בימי הרנסנס באיטליה. והיום אנחנו, לא רק היום, במשך מאות שנים אנחנו קראנו לניתוח הזה טליאקוצי על שם המנתח האיטלקי שחידש אותו, ורק אחרי שהניתוח הזה התפרסם ושהתבצע, ולמעשה היה די פופולרי עד לפני כמה עשורים, בעצם גילינו שהוא התבצע בהודו ממש לפני פחות או יותר 2000 שנה. מדהים. היום הניתוח הזה קצת פחות פופולרי, היות ויש לנו טכניקות הרבה יותר מתקדמות לשחזור אף. אז אנחנו פחות נדרשים לעניין של הזרוע, אבל זאת אנקדוטה היסטורית שהיא נחמדה ככה. זה מגניב. אז בעצם היום אתה יכול גם לשחזר, גם לשנות את המראה באופן כללי. איך אתה מעצב אף למטופל או מטופלת? אז האף שלנו בנוי ממספר סוגים של רקמות, בוא נאמר, יש את הרקמות השלדיות, הרקמות הקשות יותר, זה בעיקר העצמות והסחוסים, ויש את הרקמות הרכות, שהם אלה שרירים, שלא כולם יודעים, אבל יש באף, אבל גם שומן תת-עורי והעור עצמו. אנחנו נדרשים לעצב גם את הרקמות האלה וגם את הרקמות האלה. בעבר, בוא נאמר, בשנות ה-40, 50, 60, ואפילו שנות ה-70, עיקר ההתעסקות הייתה בשלד של האף, והוא קיבל את מרב היחס, ובאמת זה הגביל אותנו בסוגים של אפים שאפשר לנתח, וגם באיכות התוצאות. ובאמת, אם היום אנחנו מסתכלים אחורה על אפים שנותחו בשנות ה-70 וה-80 גם בישראל, אנחנו רואים אפים עם מראות מאוד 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 מנותחים, מאוד לא טבעיים, לא כולם, אבל חלקם, וזה נובע מהמגבלות האלה. היום אנחנו יכולים לטפל בכל סוגי הרקמות, גם באופן תרופתי וגם באופן כירורגי, ובנוסף לזה אנחנו גם יודעים לחזור אל טכניקות ישנות יחסית, אבל באופנים שהופכים אותם לקצת יותר רלוונטיות להיום. אם תרצה, אפשר גם לגעת בעניין הזה. אז מעניין, כן. בעצם איזה כלים יש לך היום, וכמה מקום יש לך בכלל לחדש טכניקות נוספות בניתוחי אף? אז
אחת מהטכניקות, בוא נאמר, הראשונות שהתעסקו בהם לניתוחי האף, הייתה טכניקה שנועדה רק להנמיך את הגשר של האף, בלי בכלל להסיר אותו. היום אנחנו יודעים שהרבה פעמים מסירים את גשר האף, את הגיבנת שיש להרבה, במיוחד מטופלים ישראלים ומזרח תיכוניים, אבל הייתה טכניקה שנועדה לקצר את המחיצה של האף, ועל ידי זה להנמיך את הגוונון הזה, את הגיבנת שיש לאף. הטכניקה הזאת הייתה פופולרית בשנות ה-50, פותחה בשנות ה-50 ונזנחה, בגלל שהיא לא נתנה תוצאות מספיק טובות. בעשורים שלאחר מכן, עברנו לטכניקה שהיא טכניקה של הקטנת האף. מסירים את אותה גיבנת, סוגרים את גב האף, אותו חלק שאנחנו רואים בחזית, החלק הזה. התקרה בעצם של החלל הזה? התקרה של האף, בדיוק. ולמעשה זה היה נקרא ניתוח אף מקטין, ניתוח אף רדוקטיבי, אפשר לומר. בעוד שהניתוח הקודם היה ניתוח משמר. היום אנחנו חוזרים למשל לטכניקה המשמרת, אבל באמצעים הרבה יותר מתקדמים, ובוא נאמר בעשור האחרון, הטכניקה הזאת צוברת יותר ויותר חסידים, לא לכל סוגי האפים, לא לכל המצבים, גם לא כל המנתחים עוסקים בטכניקה הזו. אני יכול לומר שאצלי למשל, פחות או יותר בין 10% ל-20% מהמטופלים שאני רואה, מתאימים לטכניקה הזו. היתרון של הטכניקה הזו הוא שבעצם אנחנו לא בונים מחדש את גב האף, אלא שומרים את גב האף המקורי במידה והוא מתאים, רק מנמיכים אותו. ואז המראה יהיה הרבה הרבה יותר טבעי, הרבה יותר דומה למראה המולד, אבל יפה יותר. כמו שאמרתי, הטכניקה הזו לא מתאימה לכולם, אבל כשהיא מתאימה היא מוצלחת מאוד, וזו דוגמה לחזרה לטכניקות ישנות, אבל בווריאציה חדישה יותר. אוקיי, מדהים. אז איפה באמת המקום שלך כפלסטיקאי, אל מול נגיד רופא אף אוזן גרון, לבוא ולתקן גם פונקציונלית, או לשמור על הפונקציונליות של האף בניתוח אסתטי? אז כפלסטיקאים אנחנו לא חורגים לתחומים שהם פרופר ניתוחי אף אוזן גרון, אנחנו מאוד מאוד מקפידים שהגבולות בין הדיסציפלינות יהיו ברורים. לדוגמה, אם צריך ניתוח סינוסים, אנחנו כמובן לא מתעסקים בעניין הזה. אבל יש את אותם מבנים שהם נמצאים ממש בתוך האף, ואותם אנחנו מתקנים כחלק מניתוחי האף, למשל המחיצה או הקונכיות, שהרבה מאוד מטופלים סובלים מהם, אבל ההבדל לא יהיה בתחום הזה דווקא. ההבדל יהיה יותר בתפיסה הקוסמטית של הניתוח הזה. ההוליסטית. גם התפיסה ההוליסטית, אבל זה מתחיל מהאף עצמו. אוקיי. זה מתחיל מהאף עצמו. בניתוח אף חשוב לנו מאוד, א', כמו שאמרתי, להתייחס גם למבנים הרכים, גם למבנים הגרמיים, השלדיים. אוקיי. וחשוב לנו מאוד להתייחס ליחס ביניהם. לדוגמה, אם אני מחליט שצריך להוריד איזושהי גיבנת מאוד גדולה מהאף, וכתוצאה מזה, כמו שאמרת, לסגור את הגג של אותו חלל, אז זה מצר את האף, אז יכול להיות שאני ארצה גם לעצר את הטיפ של האף, את החלק התחתון, כדי שהמעבר בין האזורים יהיה קצת יותר עדין וקצת יותר חלק, וזה מתחיל מהאף עצמו. בהמשך אנחנו נסתכל על האף ועל הפנים באופן כללי, אנחנו הרי מנתחים את הפנים בהרבה מאוד ניתוחים שאנחנו מתעסקים בהם, ואנחנו מנתחים, עכשיו מנתחים ויזואלית, לא מנתחים פיזית, את מבנה הפנים, את סוג האור, את האתניות של המטופל, וחשוב לנו מאוד שמבנה האף שאנחנו מייצרים יתאים גם לדברים האלה, כדי שהאף ייראה טבעי. היום אנחנו יותר ויותר נוטים למראה טבעי. מעניין. וחלק ממראה טבעי זה לא רק שהאף לא יהיה מאוד סולד או מאוד מורם או בעל מראה מאוד מאוד שלדי, אלא גם שהוא ממש יתאים למבנה הפנים. מבנה הפנים יכול להיות מבנה רחב או צר, אבל גם יכול להיות סוג האור, העובי שלו, הגוון של האור, דברים שבדרך כלל אנחנו לא חושבים עליהם. למשל, אם אני אחשוב על אף מאוד מאוד סולד, דק ועדין, זה יכול להתאים למישהו שנניח המוצא שלו מחבר המדינות, נניח מאוקראינה או מרוסיה. זה פחות יעבוד אצל מטופלים, נניח ממוצא עיראקי או ממוצא מזרח תיכוני אחר. מעניין. לא אצל כולם, יש יוצא מן הכלל גם לפה וגם לפה. רזים יותר צרים יותר וכו'. בדיוק, אבל גם על הדברים האלה אנחנו נסתכל על זה שהאף יתאים למוצא של המטופל, וכשאנחנו יוצאים מהנקודה הזאת לאזור היותר רחב, אז אנחנו מסתכלים על הפנים באופן הוליסטי. למה הכוונה? לפעמים אנחנו נסתכל על מישהו בפרופיל, ונראה נניח אף שנראה לנו גדול, אבל הוא יהיה גדול
רק בגלל שהסנטר נסוג או המצח נסוג, ואנחנו רוצים להסתכל על כל הפנים, ולראות למה הפרופיל נראה ככה. יכול להיות שבמדידה שלנו, האף בעצם לא יהיה כזה גדול, לא צריך להקטין אותו במידה שחשבנו, או לא להקטין אותו בכלל, ויכול להיות דווקא להגדיל את הסנטר. אני יכול לומר שנניח בחצי השנה האחרונה, אם אני מסתכל אחורה, בערך 80% מניתוחי האף שביצעתי, כללו גם התייחסות לסנטר. התייחסות לסנטר יכולה להיות ניתוח מאוד מאוד מורכב של קידום לסת, היום הוא פחות פופולרי. יכולה להיות ניתוח של שתל סיליקון לסנטר, ויכול להיות מה שהיום תופס תאוצה, הזרקת שומן לסנטר. אלה דברים שדיסציפלינות אחרות קצת פחות מתעסקות בהן, וקצת פחות נוטות לפתרונות האלה. יהיו מצבים שבהם אנחנו נרצה רק לתקן את הסנטר, שאנחנו נגיד, אוקיי, רגע, אין פה בכלל בעיה באף, הבעיה היא בסנטר. יותר נפוץ שאנחנו נרצה לתקן גם וגם. נקטין מעט את האף, נגדיל מעט את הסנטר, נאזן אותם, באופן כזה שיאפשר לנו להקטין את האף פחות. עכשיו, למה להקטין את האף פחות? א', יכול להיות מצב שאנחנו נייצר אף שהוא קטן מדי לגודל פנים, וזה פשוט ייראה לא טבעי, פשוט גם אם האף נראה מעולה, רק בגלל ענייני גדלים. הדבר השני הוא שככל שאנחנו מקטינים את האף יותר, אנחנו מסתכנים יותר בבעיות נשימה. ולכן אנחנו נרצה להקטין את האף ממש ממש לגודל שהוא נכון לאותו פרצוף, ולא מעבר לכך. והגדלה של הסנטר יכולה לסייע לנו להקטין פחות את האף. אוקיי, מקסים. טוב, תודה רבה לך דוקטור טיסונה, ושיהיה מלא בהצלחה. תודה רבה. תודה לך. להתראות.